מדובר על אותו סיפור ישן. לא מבין מה דוחף אותי להיות כזה עקשן. אולי זה הלב שלי, אולי הפרידה הייתה קשה, אבל אני זה שממשיך להיזכר בך במצח נחושה. אני מודה, אפילו שלא היית תמיד ריאלית, אהבתי אותך, האישה אידיאלית. גם אתמול נזכרתי שוב בצחוק שלך בלילה, דמיינתי את התוכניות שהיו לנו, את כל התמונה, מהנשיקה הראשונה ישר עד לחתונה. כמה אפשר עוד להאמין בך? שנה עברה מאז שכל הסיפור הזה ממני נלקח. איך הלכת? אני לא הבנתי, אבל האגו שלי ממזמן פגוע, כאילו נשדדתי. עדיין ממשיך להאמין שהגורל שלי נסתר. חוץ ממך איבדתי את העקרונות, הערכים והמוסר נסער. אני הסערה שבלב הים, אני זה שהורס את מה שהיה מושלם. זה לא הוגן, אף אחד לא שאל, אפילו אם אני מסכים. אני מייצג את הלב השבור שאנשים חווים. אני ההוכחה לכך שבחורות הן כמו דיסקים, האלה עם הכי הרבה שריטות הם אלה שאנחנו הכי אוהבים. אז הנה עוד ספר לפרק, הנה עוד הפוצץ במחברת. גברת, את צריכה ללכת, גם אני הייתי מעדיף שיהיה אחרת. איזה סרט, הנה השחר כבר עליו, אני עוד פעם לא נרדמתי. אולי עדיף ככה, לפחות עלייך לא חלמתי. על מי אני עובד? גם היום זה יושב עליי כבד. מבחוץ מאושר, מבפנים אני כבר מתאבד. שנים שאת השיניים שלי אני חורק, מרגיש כמו פועל עם הכמות שאני פורק, טורק את כל הדלתות שלי למעמקי הלב. מי שתנסה לפרוץ בום תגלה שומרים של חברת כאב. אין עוד דרך מלחיות את החיים שלי בערך אני חי, בידיעה שנאמנות לנשים כבר לא חלק מאמונותיי.